טוב, הסיפור הבא חוזר, מחזיר אותנו חזרה אל האווירה הפורימית. שלום יונה, בן ה-12, לקה בדום לב לפני כשנתיים. חייו ניצלו בזכות הטיפול המהיר והמקצועי של הפרמדיק אלישיב אמיתי והחובש הבכיר ישראל כץ, שניהם ממד"א. השנה החליט שלום להכיר תודה לשניים והתחפש לפרמדיק. בצוותי מד"א בערד התרגשו מאוד. פורים שמח לשלום יונה ולישראל כץ. שלום לכם גם. אהלן. שלום, בוא תספר לנו קצת על המחווה היוצאת דופן שלך, וצריך לומר גם מאוד מאוד מרגשת. אני אמרתי, בגלל כל מה שקרה לי וזה שהם הצילו אותי, אז אמרתי לעצמי, למה לא להפתיע אותם שאני אתחפש לפרמדיק? מאז שקרה האירוע והחלמת, חלמת להתחפש לאנשים שהצילו את חייך, מתי החלטת להפתיע אותם? אני אמרתי לאמא שלי, אחרי שנגמר המקרה וזה, אמרתי לה, אני בפורים השנה מתחפש לפרמדיק. ואז אתמול בבוקר אמא שלי שלחה לישראל תמונות, וישראל ראה אותי, התחפשתי שאני מתחבושת. ישראל, אתה זוכר את האירוע שבו פגשתם את שלום יונה? בוודאי, האירוע היה אירוע מאוד מאוד לא סימפטי במיוחד, בפרט בהתייחס לגיל של שלום. נקראנו לאיזשהו מתקן רפואי בערד על מנת לפנות ילד עם איזשהו מצב רפואי כלשהו, ילד בהכרה, בסך הכל היה איתנו. במהלך הפינוי שלו לחדר מיון, הוא עשה איזושהי סוג של הפרעת קצב קטלנית מאוד, שבעצם הצריכה מאיתנו פעולות מאוד מאוד מיידיות ומהירות, שכללו החייאה מתקדמת, הכוללת מתן שוקים חשמליים, מתן גם טיפול תרופתי. ממש לאחר ממש דקות ספורות, שלום פשוט פתח את העיניים וחזר אלינו. אתה יכול לנסות לתאר לצופים שלנו את התחושה של הרגע שאחרי שאתה מבין שהצלת חיים של, אז צריך לומר, ילד בסך הכל בן 10? התחושה של הרגע שאחרי היא תחושה כל כך עילאית וכל כך אפשר להגיד אפילו על גבול הרוחנית. אתה אפילו לא יכול להסביר אותה ולא יכול להמחיש אותה. עד שאתה יודע, צריך לעבור כמה יומיים בשביל להקל בכלל מה שקרה. ולאט לאט, פשוט אחרי שעקבנו אחרי שלום ובעצם ראינו במה מדובר, אז הבנו את גודל הטרגדיה שנמנעה פה. שלום, בוא תחזיר אותנו לרגע הזה שאתה פוגש את הפרמדיק, את אלישיב וגם את החובש ישראל, כשאתה כבר מחופש לפרמדיק. תאר לנו את הרגע הזה של המפגש המיוחד. זה רגע יפה, רגע מרגש, זה כיף להיות עם אנשים טובים. איך הם הגיבו? בוא תספר לנו, שתף אותנו ברגע. הם הגיבו בממש שמחים וזה. וככה יותר כיף לנו ביחד שאנחנו מפגשים. תגיד, שמרתם על קשר בשנתיים האחרונות, או שזה פעם ראשונה שאתה פוגש אותם? כן. לא, אנחנו שומרים על קשר מאחרי המקרה. כל שבוע ביום שישי אני שולח לישראל ולאלישיב שבת שלום. מקסים. ישראל, אין ספק שהתפתח פה קשר שהוא בהחלט נדיר בנוף שלנו. קשר שלא נתקלים בו ביום-יום, אני חייב להגיד. יש פה גם ילד שמאוד מאוד, יחסית לגילו, מאוד מאוד בוגר. כן, רואים. יש פה משפחה גם כן מאוד מאוד חזקה, מאוד מאוד מכילה. הוא מתרגש. לא נשכח גם את הפרמדיק שהיה איתי, אלישיב, שהוא פשוט נבצר ממנו מלהיות פה כרגע, וחבל, חבל לי מאוד. אבל גם כן הם בקשר ממש על גבול השבועי, לדעתי גם כן, כן, קשר בהחלט מופלא. תבורך על עשייתך, חובש הבכיר ישראל כץ, ומסור את אותם האיחולים גם לפרמדיק אלישיב אמיתי, ושלום יונה, שתהיה לנו בריא. תודה רבה לכם וחג שמח. חג שמח לכם.
הסיפור הזה לצד אותו ילד שקיבל הגשמת חלום בתחנת המשטרה בנהריה, והפכו אותו למפקד תחנה באותו יום, ילד חולה סרטן, אני חושב שהאהבה של הילדים לאנשי כוחות הביטחון וההצלה היא אחד הדברים אולי הכי מרגשים שיש לי. אגב, זה אחד הדברים היפים שאתה יכול לראות בחג הפורים כאן בישראל. זה כל כך הרבה ילדים שרוצים להתחפש לשוטרים, לחיילים, לקבעים, לאנשי מד"א. אני חושבת שהקשר, החיבור פה בין בכלל ילדי ישראל וההערצה לכוחות הביטחון וההצלה שלנו היא באמת אחת היפות, ואנחנו רואים את זה בחגים. חבל שזה נהרס באזור גיל 13. כן. ליאור. לא, מרגש, יוצא מן הכלל. חבל שבישראל יש כל כך הרבה אירועים בעייתיים ועצובים, אבל יפה שמוציאים מזה את המיטב, ושלא יהיו לנו ילדים שיהיו בסכנות, ופג בריאות.